בעזרת השם נעשה ונצליח. שחרית ליום חול. סידור אהבת ציון נוסח סמכת. סדר ברכות השחר. מודה אני לפניך מלך חי וקיים שחזרת בי נשמתי בחמלה. רבה אמונתך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על נטילת ידיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בחוכמה וברא בו נקבים נקבים חלולים חלולים, גלוי וידוע לפני כיסא כבודך שאם יסתם אחד מהם או אם ייפתח אחד מהם אי אפשר להתקיים אפילו שעה אחת. ברוך אתה אדוני רופא כל בשר ומפליא לעשות. אלוהי נשמה שנתת בי טהורה, אתה בראת, אתה יצרת, אתה נפחת בי ואתה משמרה בקרבי, ואתה עתיד ליטולה ממני ולהחזירה בי לעתיד לבוא. כל זמן שהנשמה בקרבי מודה אני לפניך אדוני אלוהי ואלוהי אבותיי, ריבון כל המעשים, אדון כל הנשמות. ברוך אתה אדוני המחזיר נשמות לפגרים מתים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הנותן לשכלי בינה להבחין בין יום ובין לילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם פוקח עברים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מתיר אסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מלביש ערומים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הנותן ליעף כוח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם רוקע הארץ על המים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המכין מצעדי גבר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי כל צורכי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל בגבורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוטר ישראל בתפארה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שלא עשני גוי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שלא עשני עבד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שלא עשני אישה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המעביר חבלי שינה מעיניי ותנומה מעפעפיי. ויהי רצון מלפניך אדוני אלוהי ואלוהי אבותיי שתרגילני בתורתך ותדביקני במצוותיך ואל תביאני לידי חטא ולא לידי עוון ולא לידי ניסיון ולא לידי ביזיון, ותרחיקני מיצר הרע ותדביקני ביצר הטוב, וחוף את יצרי להשתעבד לך ותנני היום ובכל יום לחן ולחסד ולרחמים בעיניך ובעיני כל רואי, וגמלני חסדים טובים. ברוך אתה אדוני גומל חסדים טובים לעמו ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על דברי תורה. והערב נא אדוני אלוהינו את דברי תורתך בפינו ובפיות עמך בית ישראל, ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה. ברוך אתה אדוני המלמד תורה לעמו ישראל.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו לאמור, כה תברכו את בני ישראל. אמור להם, יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום, ושמו את שמי על כל בני ישראל, ואני אברכם. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, לעת נעשה בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא. ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה, והוא אחד ואין שני, להמשילו ולהחבירה, בלי ראשית בלי תכלית, ולא העוז והמשרה, בלי ערך בלי דמיון, בלי שינוי ותמורה, בלי חיבור בלי פירוד, גדול כוח וגבורה. והוא אלי וחי גואלי, וצור חבלי בעת צרה, והוא ניסי ומנוסי, מנת כוסי ביום אקרא. והוא רופא והוא מרפא, והוא צופה והוא עזרה, בידו הפקיד רוחי בעת אישן ועירה. ועם רוחי גבייתי, אדוני לי ולא אירא. במקדשו תגל נפשי, משיחנו ישלח מהרה, ואז נשיר בבית קודשי, אמן אמן שם הנורא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להתעטף בציצית. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להניח תפילין. אלוהינו ואלוהי אבותינו, זוכרנו בזיכרון טוב מלפניך, ופקדנו בפקודת ישועה ורחמים, משמי שמי קדם. וזכור לנו אדוני אלוהינו אהבת הקדמונים אברהם, יצחק וישראל עבדיך, את הברית ואת החסד ואת השבועה שנשבעת לאברהם אבינו בהר המוריה, ואת העקדה שעקד יצחק את בנו על גבי המזבח ככתוב בתורתך. שמע ישראל אדוני אלוהינו, אדוני אחד, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. וידבר אדוני אל משה לאמור, צו את בני ישראל ואמרת עליהם, את קורבני לחמי לאישי ריח ניחוחי תשמרו להקריב לי במועדו. ואמרת להם, האישה אשר תקריבו לאדוני כבשים בני שנה תמימים, 2 ליום, עולה תמיד. את הכבש האחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הערביים, ועשירית האיפה סולת למנחה בלולה בשמן כתית, רביעית ההיא עולה תמיד, העשויה בהר סיני לריח ניחוח איש אל אדוני.
ונזכור רביעית ההין לכבש האחד בקודש, הסך נסוך שכר לי אדוני. ואת הכבש השני תעשה בין הערביים כמנחת הבוקר. וכנזקו תעשה אישי ריח ניחוח לאדוני. עושה שלום במרומיו וברחמיו, יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן.